קצת בהלם. הפתעה! אומייגאד! הם לא יודעים, אבל... איזה צבע אתה חושב שיודח? איזה זוג? בוקר טוב, בוקר טוב. אני בקושי ישנתי. חזרתי מאוחר מהפרימיירה של המרוץ למיליון, והיה לי כיף ברמות. וואו, תקשיבו, אני הייתי בטוחה שיהיו לי חרדות וזה, אני לא אצליח לתפקד. וואלה, תפקדתי אש על הגולש. אימאלה, איזה תגובות כתבתם. אני חייבת מלא קפה, למה אני לא ערנית מספיק. איזה פרגונים, אתם כאלה מדהימים. ואיך אתם אומרים, איך בא לנו שיראו אתכם יותר על המסך? ושאנחנו מצחיקים אתכם. היו לי המון חששות של מה הולך להיות, אם תאהבו, לא תאהבו. פתאום תכירו מיכל אחרת, ובינתיים... אני ממש מבסוטה. עד שהוולוג הזה יעלה, כבר עלה הפרק השני, ויכול להיות שגם הפרק השלישי. ויש לי שאלה מעניינת בשבילכם. הייתם יוצאים למרוץ למיליון? ואם כן, אז עם מי הייתם יוצאים? הייתם יוצאים עם החבר הכי טוב שלכם, כמוני, אלרום? או שהייתם יוצאים דווקא עם אמא שלכם, או אבא שלכם, אח, אחות? ואני חייבת להגיד, הייתי בהלם מכמות העוקבים והצפיות פתאום ברשת. אם להיות ממש כנה, זה קצת מלחיץ אותי, כאילו, זה לא שאני לא רגילה לזה. וואי, זה נשמע מתנשא. אבל בואו, אני ברשת 11 שנים. פעם בזמנו גם הייתי היוטיוברית הכי גדולה בארץ. כאילו, היום עדיין יש לי המון עוקבים שביחד איתי כבר שנים. מה שהלך אתמול, הייתי קצת בהלם. אמרתי לעצמי, יואו, אני לא בטוחה שאני מוכנה לעוד יותר פרסום והכרה ממה שכבר יש לי. אני לא מרגישה מפורסמת. היה מישהו שדיברתי איתו באינסטגרם, והוא רשם לי, זהו, בקרוב את תהיי סלב, את כבר לא תעני לי. ואני אומרת לעצמי, וואי, זה מה זה לא אני? כאילו, אם אני לא אענה, זה נטו בגלל שבאמת יש הרבה הודעות, ובאמת מנסה לענות לכמה שיותר. אני מה זה לא חשה? כאילו, בואו, אתם מכירים אותי, איך היא חשה את עצמה? כאילו, אני לא מיכל הסנובית. זה נחמד לראות איך פתאום מלא אנשים מצטרפים אליי, עושים עוקב, נרשמים לערוץ, אבל אני גם מאוד מציאותית, ואני בן אדם, תזכרו, בדיוק כמוכם, אני רגילה. המסר זה שהכל הולך להישאר כרגיל, אני קצת לחוצה מלקבל עוד יותר פרסום, כי מאוד טוב לי בפרסום שיש לי עכשיו. גם אל תשכחו שבסוף בואו, זה 15 דקות תהילה, וזהו, נגמר הסיפור. חשוב תמיד להישאר על הקרקע. אז יש לי מלא דברים לעשות על הפלאפון, לערוך, גם על המחשב, וחשבתי שאחרי מחר, אז הלחץ ירד. וואלה לא. בדיוק הדלקתי ערוץ 12, אני רואה את הפרק הראשון, ובעצם מייצרת לכם מלא תכנים ממה שאני רואה, עליי ועל אלרום. ואימאלה, כמה השתננו מאז, וואו. I'm going to do a little bit makeup. לקראת היום, היום יש עוד פרק בערב, הפרק השני של המרוץ. אני לא הולכת לראות אותו, הפתעה! לאחותי סיוון יש טקס סיום תואר. זה רשום לי ביומן, עוד מזמן, ואין מצב שאני אפספס את זה שאחותי הקטנה מקבלת את התואר הראשון שלה, זה הכי מרגש בעולם. אני יודעת כמה שהיא חיכתה לו. כן, היא אלופה, אני כל כך גאה בה. יאללה, בקרוב גם יעל וענבל יסיימו את התואר שלהם. אז כל המשפחה נגיע ונרים לסיוון. למי שלא יודע, היא עשתה תואר במשפטים. וואי, זה מזכיר לי שאני קיבלתי את התואר הראשון שלי בתקשורת. עשיתי איזה ולוג, אתם זוכרים? ממש מזמן. וקיבלתי את זה בקורונה. נראה לי בשנת 2020, ובגלל זה אף אחד מהמשפחה שלי לא יכל להגיע לתואר, כי היה אסור להזמין אנשים. זה היה סופר מצומצם, רק מי שסיים את התואר היה בטקס. היינו עם מסכות, זה מרגיש כאילו זה היה לפני נצח. אבל בואו, עברו כולה 4 שנים מאז. איזה מטורף שפעם היה קורונה. כאילו עדיין יש קורונה, עדיין. פשוט זה מרגיש שמאז המלחמה, הכל כל כך טס, ודברים השתנו ברמות, ואנחנו חשבנו שהקורונה זה נוראי, ואז הגיעה המלחמה והבנו כמה שיש משהו הרבה יותר נוראי מקורונה. זה מה זה מטורף לי, איך שהחיות שלי גדלו. לא יודעת, בתור אחות בכורה, אני רגילה לראות אותן כאלה קטנות, עדיין בבית ספר, וזה עזוי לי לחשוב שלא, הן... באוניברסיטה, כל אחת בעבודה שלה, בחיים שלה. אם אתם אחים בחורים, תגידו לי אם אתם מבינים למה אני מתכוונת. נגיד יעל וסיוון, ממש קשה לי לחשוב על זה שהן לא בנות 12. הן בנות 24. איך הזמן טס, מה אני אגיד?
יאלוש, זמן להחליף בגדים, ו... אוקיי, this is my look, אני מוכנה. רגע לפני שאני יוצאת, אני רוצה ככה לנשנש. עדיין לא אכלתי את הקאפקייקס שהם הביאו לנו. זה מזכיר לי את השאלה של מה אתם... מה אני עושה? מה אני עושה? מה אתם מעדיפים? קאפקייקס או עוגיות? אז בואו נראה האם זה לא רק יפה, האם זה גם טעים. ממש קריך יש לנו פה. יש בפנים... מה זה, ריבת חלב? וניל? איזה מגניב זה? אם היו מביאים קאפקייק עם התמונה שלנו, ואז הייתי אוכלת אותנו. לא נורא, אני אוכלת את המרוץ למיליון. גן עדן בפה. וואלה, מדרגת את זה מתוך 5, 4.5. השני מן הסתם אני משאירה לניקיטה. השעה עכשיו 4 בצהריים. יאללה, הגיע הזמן שאני אצא לדרך. למה יש לי נסיעה ארוכה? הגענו. איזה יופי, יש כאן בקבוקי מים, מעולה כי אני צמאה. אנחנו מחפשים את סיוון, כולם כבר עם גלימות, איזה מרגש. אומייגאד, תראו אותה, איך יפה לך, אימאלה, וואו. וואו, מיוחד, כמו בחול. יש כאן שלטים מגניבים, מצטיינת ובלי שליפים. אנחנו הגענו. עוד מעט הטקס מתחיל, מתרגשות? כן. ילדתי. נראה לי בקצב זמן הזה היא כבר תסיים עוד תואר. הנה עכשיו, עכשיו, עכשיו. הנה. אומייגאד, איזה יפה, אימא לבית. הנה. היא יושבת פה מצטיינים. היא מצטיינת זיקן, לא? כן. שתחזק ותשמור ותנצור את אחינו בית ישראל, השבויים והשבויות, בעבור שאנו מתפללים בעבורם. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם. עכשיו מחלקים תארים. אומייגאד, סיוון. הנה, עכשיו. היא עולה. מצוב סיוון. איזה מלכה. מטרי נועה בהצטיינות. תראו אותה, איזה קווין. וואי, עושה תמונה. מרגוליס שרון, בהצטיינות. החיות התאומות. מי זאת המצטיינת בהצטיינות יתרה? סיוון מצלמת ולוג, עכשיו היא מחזירה את הגלימה שלה, של הארי פוטר. וואו, זה ממש חנות בגדים מה שהולך כאן. יואו, זהו, ככה זה נגמר. וואו, איזה לוק. יפה, אהבתי. The next day. אנחנו ביום שאחרי. חזרתי מה זה מאוחר, ודיברתי עם אלרום על הפרק שהיה. ראיתי מלא קטעים, עדיין לא ראיתי הכל, אז אני עכשיו הולכת לראות, תוך כדי אני אוכל לי ארוחת בוקר. בפרק השני, אז רוב הזוגות שמו לנו סיבוב פרסה, שזה היה רגע מאוד מעניין, נגיד ככה. אומייגאד! די, לא! אני משחקת את עצמי כאילו אני לא יודעת את זה. בואו, זה צולם לפני שנה. מה פרסומות? מה? אומי. אפילו המסע קומטה שלי לא היה כזה קשה. אימא! אני בל! איזה מוזר לראות את זה. יואו, איך התבאסנו. לחשוב חיובי. זה פיפי.
One week later. אוקיי, אז השעה עכשיו 8:30, וחברים שלי הולכים להגיע כל רגע. היום יש את הפרק השלישי של המרוץ למיליון. זה הולך להיות פרק הדחה, אז אמרתי למה לא נעשה הקרנה אצלי בבית, ואמרתי לכולם כמובן להגיע בקוד לבוש אדום. אז זאת ההקרנה הראשונה שלי עם חברים, וכנראה גם היחידה, כי הם לא יודעים, אבל היום זה פרק ההדחה שלי ושל אלרום. כן, אנחנו המודחים הראשונים, חברים. אני יודעת, בסה, אבל אני עדיין סופר מתרגשת. כאילו, בא לי לראות את התגובות של כולם. זה סוד שהסתרתי מהם במשך שנה וקצת. בא לי כבר שהם ידעו. ניקי תמין הסתם יודע, כי אנחנו ליטרלי גרים ביחד, והוא בן הזוג שלי. שמתי לב שמיכל חזרה הביתה בשלב מסוים? כן. אמנם לקח לי זמן עד שחזרתי. נכון. לא חזרתי מהר. בהזדמנות אני אספר לכם את כל מה שהיה, כי היה מטורף. איך הגבת כשאמרתי לך את זה שאנחנו הראשונים? הייתי קצת מבואס בשבילך. אבל מצד שני שמחת שחזרתי אליך. אבל לא הבאתי לך את המיליון. לא נורא, את המיליון שלי. הייתי יותר ממיליון, ככה. חנפן. לי אין חולצה אדומה. למה? יש לך סממן אדום. ורד אדום פה? נכון, יפה, כל הכבוד. שזה הפריט האדום היחיד שיש לי אולי, מהבגדים הקיציים. היי גרל, זה השם שלי, זה הלוק שלי. יפה, אחלה אדום דפקת לנו. איך זה לראות את מיכל בטלוויזיה? מרגש מאוד, ואני שמח לראות אותה שם. רגע, איזה צוות אתה? אני בכדורגל. רגע, רגע. כמו אוהדים בכדורגל. אתה סופרמן. רגע, בוא נמשיך בשאלות, בוא נמשיך בשאלות. מה אתה חושב שמיכל הלכה עם אלרום? אולי, אתם יודעים מה? אנחנו חוזרים לפודקאסט בערוץ הראשי ונעשה את זה פרק. סבבה. שנשאל את ניקית השאלות על המרוץ, מה דעתו, בלי בלה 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 בלה. חכו לזה. תראי לנו את הלוק שלך, וואי, דפקת נעליים אדומות. טכנית זה בורדה, אבל לא נורא. לא היה לי. והתיק המושלם. יאה, מהמם האמת, וואו. יאה לוש. יאללה, השם שלך את הלוק שלך. יש לי רק חולצה אחת אדומה בארון. וואי, האמת שגם לי יש רק אחת. וזוזות. רגע, מה? אבל במרוץ הייתם אדום. כן, אבל השארתי את רוב הבגדים אצלהם. מה זה רוב? הכל. אני צריכה לקחת. כן, וואי, אני באמת צריכה. אני גם רוצה את התיק. איזה לוק, מי זה? זה הגיע לי היום בדואר, והספקתי גם לכבס את זה לפני שהגעתי. בוא נעמך. ישראל. נכון, ישראל בעד האדומים. ישראל, יותר נכון. ישראל, רוף, האדומים. בדיוק. הנה הן באות, הנה הן באות האדומות. תראו את הבנות על הדשא. יהיה האוכל. ואנחנו כמובן עושים כאן ערב פיצות. כל מיני תוספות, אין לי כוח אפילו להתחיל להסביר. ים ים ים. קיצר, תהנו, תתפרו. זה מספיק לסדר הכל, כל הכבוד, ניקיץ'. קיצר, חשבתי על רעיון לסאונד שלך, שאת אומרת עם הסיוט מתמשך, עם בטיקטוק. כן. חשבתי לעשות כזה... כשאתה אוכל פיצה ואתה רגיש ללקטוז, אז כזה אני בתוך סיום מתמשך. אוי, זה טוב. אולי תבואי ואת כזה אני בסיוט. כי את כאילו לא יכולה לאכול. תאכלו. אני בסיוט. אני בתוך סיוט מתקשה. את צחקת את הטקסט? אותה. ראיתם את הפרקים? כן. ברור, מה יש לך? איך היא גם שואלת? אני בסיוט לא שאלה. רגע, מי הזוג הכי אהוב עליכם? השבע כאילו בכלל לא מובן. סתם באתי באדום היום. אין לנו זוג אהוב. אז רגע, האדומים אתם לא אוהבים? הירוק, הירוקים החתיכים. אנחנו לא כל כך אוהבות את האדומים. שמעתי מחברה של חברה שהם כאלה לא נחמדים כאלה. מה? כמו מין גרלס. שיחזרו ליוטיוב. בהלם. שהם יוטיוברים בסין. אז אתם לא תומכים באדומים? מה, במי אתה תומך? אני באדומים. אוקיי. אני מאוד לא. אפילו לא מצחוק. איזה צבע אתה חושב שיודח? איזה זוג? אני חושב שאדומים יודחו כי... מה לעשות, הם היו קצת חלשלושים. סמי פה. חצוב. חצוב. לא, עכשיו מי באמת אתה חושב שיודח? אני חושב ש... נו, כן, מה... במי אני חושב? לא יודע. הוא לא ראה את הפרקים. בפרק השני לא ראיתי, את הראשון ראיתי. אוקיי. טוב, מי את חושבת שיודח? נראה לי אלה שאיבדו את הכסף. מי השחורים? אוקיי, מי אתה חושב שיודח? או הירוקים או השחורים. מי את חושבת? הוורודות. הוורודות? לא הראו אותם כל כך בפרקים, אז זה מחשיד טיפה. אוקיי, אני לא אדבר. מי את חושבת? אני הכי מורטל.
מי העבודות? אוקיי. טוב, מעניין, סבבה. אז יאללה, זה התחיל. אומייגאד, זה התחיל! המשימה עם הכבשים זה קוריאה. תקשיבו, אני הייתי מתוסכלת. זה נראה מה זה קל, אבל זה לא. קדימה, תסיימו עם זה! יאללה, קדימה! איך אני בהלם. אימא, וואי, זה מחזיר אותי לאחור. יו, הלב שלי דופק ממש חזק עכשיו. בואו נלך כולם, זה איקוני. אני אומרת לכם, יש לנו מלא קטעים איקוניים. אני קיוויתי שישדרו את זה. וואו. הוא קפא מקור. ממש, ירד עלינו גשם, משהו מטורף. כל הבגדים שלנו היו רטובים, ממש. אל תוותרי אף פעם. גם כשקשה, תנסי עוד קצת ועוד קצת. יאס קווי! כל הכבוד, חברה בלימה. הצלחנו! הגענו לסוודרים! האדישות שלי. אוי, מה נשמע? היינו. אני אמרתי למיכל שאני רוצה לראות כאילו את המרוץ בגללה, בגלל שכאילו בא לי. מה, היא בוכה? כן, לא, אבל בא לי לחגור. אני בשלב של הלם. כן. אני חושבת שזה לא אמיתי, זה לא הגיוני ששמו לכם מלא פרסות ועוד בסוף מודחתם. לא, אמרו לתת לנו פה סיום מנצח, שמו לנו ועדיין הגענו. אין מה לעשות, זה סופו של כל בלון. נכון, תראו מחר, פשוט בלעדיי, אני לא אראה יותר. כאילו, אני לא אהיה יותר, נכון. אז אני הייתי כאילו, אני חושבת שזה לא נראה בלעדיי. אין, לא תראו בלעדיי. אה,
איי איי איי. וואי וואי. כן, בדיוק. אני לא בכיתי, אז אתן בוכות. אני כזה בן. וואי, זה ממש לא בסדר. זה לא פייר. זה לא פייר. בסדר, מה לעשות? זה החיים. כאילו, הכל טוב. זה משחק. הפסדנו, אין מה לעשות. צריך לקחת את זה ברוח ספורטיבי. אם לא היה לכם את הפרסה הזאת, אז אין לא. בסבבה. לא, כי היא עברה שנה וקצת, אז כבר זהו. טוב, אז היתרון בזה זה שלא יוכלו לשים לכם פרסות יותר. נכון. What the fuck?